נעבור לשיעור של היום, אבל יש כמה השלמות חשובות לדברים שדיברנו שבוע שעבר. קודם כל צריך לדעת דבר אחד ולהדגיש את זה. כשיש אנשים שמצטטים ציטוטים שאין להם שחר, הדבר החכם ביותר לעשות זה לא להתייחס. כי אם אתה מתייחס, אז אלה שלא מתבוננים מקרוב, נדמה היה להם שיש פה שאלה והייתה תשובה. אבל בגלל שהיום צורת העברת הדברים היא כל כך שטחית, ודברים שאין להם שחר מתפשטים, כי גם בלילה המערכת עובדת, עוד לפני עלות השחר, אז לפעמים צריך לחרוג מההיגיון ולהתייחס. אבל צריך להדגיש שלא מדובר פה בשאלה ותשובה. מדובר בדברים שאין להם שחר. דיברנו על אותו אב שקול שאנחנו מכבדים את כאבו, ושמצטט רמב״ם בהלכות שבת פרק ב' הלכה חף ג', שאומר שבזמן שיש אויב בשער, כולם יוצאים, כל מי שיכולים, כולם יוצאים להציל. אז כולם, זה כולל כולם, כן. סתם ככה הייתי רוצה לשאול אותו, ומה עם הבנות? הרי גם הבנות שלהם לא הולכות לצבא, רק לשירות לאומי. הרי כולם, כולם, כולם. אלא מה, כנראה שהם לא בגדר ההגדרה של יכולים. מקסימום יכולות, למרות שהיום כבר יתבלבל העניין. אז דיברנו שבוע שעבר שמי שלא יכול, זה גם כאלה שלא נמצאים באזור, זה גם כאלה שהם בעלי מומים נניח, וגם כאלה שלא קיבלו הכשרה. הם לא יכולים. שאלנו, אז אולי צריך לקבל הכשרה כדי להיות יכולים. והבאנו, אמרנו שאין שום הלכה כזאת שאדם צריך להכשיר את עצמו להיות רופא כדי שיוכל לרפא חולים. אין שום הלכה כזאת שאדם צריך ללמוד שחייה כדי שיוכל להיות מציל. אין שום הלכה כזאת שאדם צריך לעבור קורס בהצולה כדי להיות כונן. מי שכבר נמצא שם צריך. מי שלא נמצא שם, אין שום עניין שמראש הוא יכשיר את עצמו. כך אמרנו מתוך ההיגיון הפשוט והסברה הישרה. קיבלתי מאחד הנכבדים שיושב פה הרב מוישה ארזי, ואני מודה לו על כך והודיתי לו על כך, צילום מאיגרוס מוישה, חלק ג' סימן קופנון א', ומלבד מה שכתוב פה זאת הוכחה של רב מוישה פיינשטיין היה רוח הקודש, כי אחרת מאיפה הוא ידע שאני אגיד את זה? זה פשוט... ומשה פיינשטיין כותב מילה במילה מה שאמרנו פה. עכשיו, כשאני הייתי לומד עם אבא שלי גמרא, תור ילד קטן, אז אבא שלי הרבה מאוד פעמים היה קורא איתי את השאלה של הגמרא ומחסה לי את הגמרא ואמר תענה. היה אומר תענה. הייתי עונה, והרבה מאוד פעמים הייתי עונה את מה שהגמרא ענתה. אז הוא אמר לי, אל תחשוב שאתה אמורה או תנה, רציתי רק להראות לך שהגמרא מדברת לפעמים בהיגיון פשוט, שגם ילד בגיל 8 יכול להגיע אליו. הסיבה שבגללה אני אמרתי את הדברים כמעט מילה במילה כמו רב מוישה פיינשטיין, זה לא בגלל שאני רב מוישה פיינשטיין. בוודאי לא עד כדי כך טיפש כדי להראות לאנשים שכאילו אני חושב ככה. אלא זה רק מראה עד כמה שהדברים האלה הם כל כך פשוטים, שכל אחד יכול היה לראות את זה, ומי שלא רואה את זה, כנראה כוח אחר מעורב בו, כמו שנראה מיד. כנראה יש סיבה למה הוא לא ראה את זה. כי הוא לא רצה לראות את זה. אצטט לכם את התשובה של רב מוישה פיינשטיין. רב מוישה פיינשטיין דן שם בשאלה, האם מותר לנתח מתים כדי לראות שורשי מחלה כלשהי כדי להתלמד. כמובן שבסוגיה הזאת, כל מי שעסק אי פעם, וגם אני עסקתי בה, לצורכי כל מיני דברים,
כולם מגיעים לנוידה ביודה, זה המורד השמייצה של הסוגיה הזאת, שאומר שמותר לקחת איברים ממת, בתנאי שיש חולה לפניך. כי אחרת זה אין ספק מוציא מדי ודאי, כי אתה ודאי מנבל את המת, וספק אם לא יעברו זמן חיי המדף של האיבר, עד שתוכל להשתמש בו. ולכן הוא אומר, רק אם יש חולה לפניך. ואני מוסיף, דאף אם מצד החשש היה זה חשש שראוי לדחות עליו איסורים, נמה לא היה דוחה איסור, משום שלהתלמד לרפות אין חיוב על האדם. דלא מצינו שיהיה חיוב על כל אדם שילמד חוכמת רפואה כדי לרפות החולים שישנם ושיהיו, אף שחולים מצויים ויש לחוש להם. משום שהחיוב על האדם הוא רק להציל את חברו במה שיכול. ממש לשון הרמב״ם. ברור שלזה התכוון הרמב״ם כשאומר אלו שיכולים. דאם הוא כבר רופא, איך החיוב עליו לרפא את חבריו החולים. ואם הוא יכול לשוט בימים, מחויב לשוט בנער ולהציל אדם שטובע בנער. אבל אין חיוב על האדם שילמד איך לשוט ואיך לרפא חולים. כדי שאם יזדמן לו להציל ולרפות, יוכל להצילו ולרפותו. ודם מזה לאה שאין חיוב על האדם לעבוד ולהרוויח הרבה כספים כדי שיוכל לקיים מצוות צדקה ולהציל נפשות בהם. והחיוב על האדם הוא רק על האופן כמו שהוא נמצא שיעשה מה שבכוחו לעשות. הדברים האלה הם פשוטים כבעת הדקותך. אז איך קורה הדבר שאדם טעה בדבר משנה כל כך פשוט? אמרנו, כנראה כוח אחר מעורב בו. כנראה ירו את החץ לפני שעשו את העיגול מסביב. לא חשדתי בזה, עד שראיתי שזה באמת כך. כי אותו רב, בהמשך דבריו, באחד מהרעיונות שהוא הרבה לתת לתקשורת, דיבר על כך שהמוטציה החרדית הזאת צריך לחסל אותה. וצריך לסגור להם את הברזים, ולחנוק להם את התקציבים. וזה מבאר את הכל. כי אהבה מקלקלת את השורה, וגם ההפך מאהבה מקלקלת את השורה. כך לימדונו רבותינו. וממילא היא גם השוחד מעבר עיני חכמים, שכשיראו רמב״ם כזה לא יראו שהוא לא שייך לעניין. את מה שזה כל כך פשוט, שאפילו אדם כמוני יכול לכוון מילה במילה לדבריו של רבי משה פיינשטיין. מה זה מוטציה? מוטציה זה אומר שזה מין התפרצות של דבר חדש, שינוי פתאומי שקרה מההיסטוריה היהודית שהייתה כולה כולה עם כיפות סרוגות. לאורך כל ההיסטוריה היו כולם בכיפות סרוגות עם כל המשתמע מזה, ופתאום נהייתה מוטציה חרדית. טוב. אני רק יכול לספר לכם שלפני שנים ארוכות, ביום העצמאות שחל אז בו' באייר, כי יום העצמאות הוא יום נגיש, יום גמיש. כלומר, התאריך משתנה משנה לשנה. אז היה בו' באייר, כלומר, לפעמים מצליחים לי את יום העצמאות לתוך היורצייט של אבא שלי. ואני מסתובב ברחבי הארץ ממקום למקום, ושומע רעיון עם יהודי בשם פרופסור אליעזר שווייד, שהיה נחשב לאחד הפילוסופים היותר מכובדים בארץ. הוא אומר שהחרדים נמצאים במשבר, כי הדרך שלהם התנפצה מול עיניהם. כתבתי לו מכתב. כתבתי לו לכבוד פרופסור שווייד. שמעתי דבריך ביום העצמאות, ואני חוזר עכשיו מבית העלמין בנתניה. שם עליתי לקברו של אבי, זיכרונו לברכה. במרחק כמה מטרים משם, נמצאים קברם של סבי וסבתי. על המצבה כתובים שמותיהם של ההורים שלהם,
וגם של כמה מדודיי שנהרגו בשואה. ומשם הגעתי הביתה, וראיתי את ילדיי. ולאחר מכן הגיעו גם הנכדים. ואני רואה שכולם נראים אותו דבר. כולם הולכים באותו דרך. אולי כבודו יסביר לי מה הוא התכוון כשהוא אמר שהחרדים במשבר. כי יהודי הוא לא מי שאבא שלו היה יהודי ולא מי שאמא שלו הייתה יהודייה. יהודי זה מי שהילד שלו יהיה יהודי והנכד שלו יהיה יהודי. אנחנו חידשנו משהו? אנחנו נראים אחרת ממה שנראו לפני דור ולפני שני דורות ולפני שלושה דורות? נראים, אני מתכוון, עם כל ההתנהגות וכל הפרטי פרטים של חיים על פי שולחן ארוך. אז אני אקריא לכם כמה קטעים משיר מפורסם. אם יש את נפשך לדעת את המעיין ממנו שאבו האחיך המומתים בימי הרעה עוז כזה, תעצומות נפש, צאת שמחים לקראת מוות, לפשוט את הצוואר אל כל מערכת מרוטה, אל כל קרדום נטוי, לעלות על המוקד, לקפוץ אל המדורה, ובאחד למות מות קדושים. אם יש את נפשך לדעת את המעיין, ממנו שאבו אחיך המדוקאים בין מצרי שאול ומצוקות שחת, בין הקרבים, תנחומות אל, ביטחון, עוצמה, אורך רוח, וכוח ברזל לשאת יד כל עמל, שכם הנטוי לסבול חיי שחי ומאוס, לסבול בלי קץ, בלי גבול, בלי אחרית. אם טובה לראות את החק אליו נשפחו כל דימות עמך, אם טוב ודעת את האם הרחמנייה, האם הזקנה האוהבת הנאמנה, שברחמים רבים אספה דמעות בני העובד, ובחמלה גדולה כוננה כל אשוריו, ומדי שובו נכלם עייף ויגע אל תחת צל קורתה תימח את דמעתו, תחסהו בצל כנפיה, תיישנהו על ברכיה. הוי אח נענה, אם לא תדע לך כל אלה, אל בית המדרש סור, הישן והנושן, בלילי טבת הארוכים השוממים, בימי התמוז הבוערים הלועטים, כחום היום, בשחר או בנשף לילה. ואם עוד אותיר כל לפליטה שריד מצער, אז אולי גם כיום תראינה בו עיניך, בשפעת צללי קירותיו, בערפל, באחת זוויותיו, או על ידי תנורו, שיבולים בודדות, כצל ממה שעבד. יהודים קודרים, פנים צומקים ומצוררים, יהודים בני הגלות מושכי כובד עולה, המנשים את עמלם בדף של גמרא בלה, משכיחים רישם במדרש שיחות מיני קדם, ומשיחים את דאגתם במזמורי תהילים. אהה, מה נקלע ועלובה זו המראה, בעיני זר לא יבין. אז יגידך לבך, כי רגלך על מפתן בית חיינו תדרוך, ואינך תראה אוצר נשמותינו. ואם לא לקח כל ממך את כל רוח קודשו, ויותר עוד מתנחומותיו בלבביך, ושביב תוחלת אמת לימים טובים מאלה, יגיע עוד לפעמים מפלשי מחשקיו, אז דע לך ושמע, אחי הנענה, כי רק זיק מוצלו, רק ניצוץ פליטה קטן, אשר בנס התמלאת מתאש הגדולה, העירו אבותיך על מזבחם תמיד, ומי יודע אם לא נחלי דימותיהם העבירונו והביאונו עד הלום, ובתפילתם את השם שאלונו, ובמותם, ציוו לנו את החיים. החיים עד העולם. זה המקור למושג הזה. את השיר הזה כתב חיים נחמן ביאליק. אפילו הוא הבין שאין כאן מוטציה. אפילו הוא הבין מי ממשיך את מה שהיה ומי נותן קיום למה שיהיה. זהו בהמשך, בהשלמה לשבוע שעבר, ובמקום שיש חילול השם אין חולקים כבוד לאף אחד, אבל במקום שמנסים בחסות כל מיני דברים רגשיים להסיט ולהפיץ שנאה ולסלף דברים פשוטים, אז מישהו צריך להגיב.
אנחנו נחזור היום, והדברים יהיו קשורים גם למה שדיברנו עכשיו. לדברים שדיברנו הרבה מאוד בעבר, אבל אין בית מדרש ולא חידוש, אנחנו שוב חוזרים לפרשת עקדת יצחק. בפרשת עקדת יצחק, שאותה הפרשה הזאת מודפסת בסידורים, מדי יום ביומו אמורים אנחנו לומר אותה, מיד אחרי פרשת העקדה המודפסת בסידורים יש יהי רצון, וביהי רצון הזה שכמוהו אומרים גם בתפילת ראש השנה, בתפילת הזיכרונות, אנחנו אומרים, כמו שכבש אברהם אבינו את רחמיו לעשות רצונך בלבב שלם, כן יכבשו רחמך את כעסך מעלינו. מה אנחנו אומרים פה? האם אנחנו באמת רוצים שהקדוש הוא יעשה לנו מה שאברהם רצה לעשות ליצחק? ממש רוצים את זה? זאת הכוונה של מה שאנחנו אומרים? כמו שכבש אברהם אבינו את רחמיו, ובן יחידו לעשות רצונו בלבב שלם, כן יכבשו רחמך, תודה, את כעסך מעלינו? מה אומרים פה? יש זוהר על פרשת אמור. הזוהר כותב שם, כשהוא מגיע בפרשת אמור לראש השנה, הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אוהב משפט. כך כתוב בישעיהו פרק ממחד, כמדומנו, כי אתה השם אוהב משפט. והקדוש ברוך הוא אוהב עמו ישראל. ככה אנחנו אומרים כל יום. כשמגיע ראש השנה, עלולות שתי האהבות הללו לעמוד בסתירה זו לזו. ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שאהבת עמו ישראל תכריע בדילמה הזאת בין שתי האהבות. אולי לכן אמרנו, לא אומרים בעשרת ימי תשובה, מלך אוהב צדקה ומשפט. למה לא אומרים מלך אוהב צדקה ומשפט? מה ההבדל בין זה לבין המלך המשפט? ההבדל לא גדול, עובדה שאם שכח ואמר המלך אוהב צדקה ומשפט, לא חוזר. להבדיל מהקל הקדוש והמלך הקדוש. אלא שלא רוצים להזכיר את אהבת הקדוש כל המשפט, בזמן שאנחנו רוצים להדגיש את היותו אוהב עמו ישראל. אומר הזוהר, תקיעת שופר בראש השנה היא זו שמכריעה בין אהבת הקדוש ברוך הוא את המשפט ואהבתו את עמו ישראל לטובת אוהב עמו ישראל. איך תקיעת שופר עושה את זה? תקיעת שופר כמובן מעלה את זיכרון עקדת יצחק, כמו שכתוב בספרים. אברהם אבינו בעקדה, בדרכו לעקדה ובעקדה, עמד בדיוק באותה דילמה. הוא עמד בין שתי אהבות, בין אהבתו לקדוש ברוך הוא, ובין אהבתו ליצחק. כשהקדוש אומר לו, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, כתוב כאן בפשט, אשר אהבת בלשון עבר. רק אני שומע את זה? זה מבחוץ? כלומר, אתה לא יכול לדכא את אהבתך ליצחק כדי שיקל עליך לעמוד בניסיון העקדה. אתה צריך להרגיש את אותה אהבה שאהבת את יצחק, שאתה אהבת את יצחק לפני שנודע לך שאתה מצווה לשחוט אותו. יצא ספר, יד ושם הוציאו ספר שנקרא מכתבים אחרונים מאין שם. כל מיני מכתבים אחרונים שכתבו אנשים לאהוביהם. ילדים להוריהם, הורים לילדיהם, אחים ואחיות,
אחד מהמוטיבים החוזרים בכל המכתבים, אל תדבר על אהבתנו, כי זה רק יחמיר ורק יקשה על פרידתנו. כשאדם יודע שהוא צריך להפסיד משהו, אז באופן אינסטינקטיבי הוא מדכא את הקשר שלו כדי להקל עליו את צער הפרידה ואת צער ההפסד. הפריבילגיה הזאת לא עמדה לרשותו של אברהם אבינו בניסיון העקדה. כי הקדוש הוא אומר לו, קח נא את בנך אשר אתה אוהב, הוא לא אמר לו. אשר תאהב, הוא לא אמר לו. אשר אהבת. בדיוק כמו שאהבת אותו תמיד, כך תמשיך לאהוב אותו, עכשיו תיקח אותו ועלה הוא שם לעולה. הרמב"ם במורה נבוכים אומר ששני דברים לומדים מעקדת יצחק, במורה נבוכים חלק ג' פרק כ"ד. א', לומדים פה שיעור באהבה. הרי הדרך של אברהם לעמוד בניסיון העקדה הייתה מאוד מאוד מנותבת לכיוון אחד. הוא לא יכול היה לקיים את העקדה מיראה. יראה ממה? מה יכולים לעשות לו יותר ממה שיהיה לו כשהוא יעשה את העקדה? מה אגיד לו? אם לא תעשה את העקדה, מה? הרי הדבר הנורא ביותר שאפשר היה להגיד לו זה שיקחו לו את יצחק. ממילא הוא לא יכול לעשות את העקדה מיראת השם. הדרך היחידה הייתה להגביר את אהבת השם עד כדי כך שכל האהבה שלו ליצחק תהיה מוקטרת, מוגשת לקדוש ברוך הוא וכפופה לאהבתו את הקדוש ברוך הוא. זאת הייתה הדרך היחידה. לכאורה. ממילא אומר הרמב״ם, אנחנו לומדים מה זה אהבת השם. עוד אומר הרמב״ם, מה שאמרנו הרבה מאוד פעמים, שמעקדת יצחק לומדים את הבהירות של הנביא בזמן מראה הנבואה, שלא יכול להיות לו ספק מה הוא רואה ואת מי הוא רואה, כי אם לאברהם את צלצילו של ספק, הוא לא היה רץ לעשות את העקדה. אבל, מיד אחרי העקדה, מה נאמר? אומר לו המלאך, אל תשלח ידך אל הנער, כי אתה ידעתי, כי ירא אלוקים אתה. פלא עצום. קודם כל, מידתו של אברהם הייתה מידת האהבה. חוץ מזה, הרי זה אתה הראינו, ואני לא חושב שאפשר לחלוק בנקודה הזאת על הרמב״ם במורה נבוכים, שהעקדה נעשתה מתוך אהבה. מתוך אהבת השם, לא מתוך יראה. לא היה דבר שיכול היה לירא אותו בצורה כזאת שהוא יעשה את העקדה מיראה. אז מה זה אתה ידעתי? כי ירא אלוקים אתה. ענינו על זה כבר בעבר באחד השיעורים. שהיראה שמדובר עליה כאן איננה היראה הרגילה. בסולם של רבי פנחס בן יאיר מופיעה יראת חטא בתור הדרגה הגבוהה ביותר שאדם יכול להגיע אליה בכוחות עצמו. זהירות, זריזות, נקיות, פרישות, טהרה, חסידות, ענווה, ויראת חטא, ולאחר מכן קדושה, אבל קדושה זה כבר מידה שאדם לא יכול להגיע אליה בכוחות עצמו. תחילתה השתדלות וסופה מתנה, אדם מקדש את עצמו מעט מלמטה, מקדשים אותו הרבה מלמעלה, ולכן רמח"ל לא הרחיב את הדיבור על מידת הקדושה. פרק אחד הקדיש למידת הקדושה. כי קרה מתנה. קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם ואני אקדש אתכם. הרי הקדוש ברוך הוא ועם ישראל זה כמו הרעיה והדוד. וכמו שאדם מקדש את אשתו, כך הקדוש הוא מקדש אותנו. מקדש עמו ישראל. אנחנו אומרים את זה בברכת הקידושין גם כן. כשאומרים מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין, אז אני מניח שהחתן באותו רגע מרוכז בענייניו. אבל מה שכתוב פה זה גם כן על הקידושין הגדולים שבין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. הרי החתן לא מקדש עכשיו את עמו ישראל.
מקדש את הקלה, כן? הקדוש ברוך הוא לא מקדש את הקלה, הוא מקדש את עמו ישראל. כן? זאת אומרת, קדושה זה הקדוש ברוך הוא נותן. כך אומר רמח"ל. מהי מידת יראת חטא שמופיעה בפסגת המידות? שואל רמח"ל, כשהוא מדבר על יראת חטא, הנה ראותינו המידה הזאת נמנית אחר כל המידות הטובות אשר זכרנו עד הנה, די לנו להעירנו על עניינה שראוי שיהיה ודאי עניין נכבד ועיקרי מאוד וקשה להשיג אותו, שכבר לא יוכל להגיע אליו, אלא מי שכבר השיג את כל המידות שקודם זכרם. אגב, אנחנו לא לומדים מסילת ישרים כעת, אבל כיוון שקראנו נגיד, זאת הערה שמופיעה רק כאן. במידת החסידות רמח"ל לא כותב שאי אפשר להגיע לזה רק מי שכבר רכש את כל המידות הקודמות, כפי שלכאורה פשטות, כך אמור הדבר להיות מעצם המושג של סולם, אתה לא יכול לדלג על שלבים. ספר שבידי הוא ספר עתיק יומין, לא יודע אם אפשר להשיג אותו בשוק היום, זה ספר מסילת ישרים עם עיונים של ראש ישיבת חברון רב חסדא סרנא. רב חסדא סרנא היה תופעה נדירה, שבדרך כלל כאלה צמחו רק בקרם של סלבודקה, שהוא ראש ישיבה שעסק הרבה מאוד גם בענייני מוסר ומחשבה. בדרך כלל זה עבודה של משגיחים במקומות אחרים. הוא הוציא מסילת ישרים עם עיונים, ובעיונים על מסילת ישרים בתחילת הספר הוא כותב, זה לא נכון לחשוב שעד שלא רכשת שלמות במידה אחת, אתה לא יכול להתחיל לטפל במידה אחרת. לא. לחוז בזה וגם מזה, תעסוק בזהירות, תעסוק בזריזות, תעסוק בנקיות, תעסוק ביחד. לא כן ביחס רב חסדא סרנא לא יכול להגיד את זה על מידת יראת חטא. כי פה רמח"ל בעצמו אומר שזה לא ככה. הוא אומר את זה רק כאן. למה? כי צריך שנקדים, כי מיני היראה הם שני סוגים, שתי יראות, שהם שלושה סוגים, שלוש עירות. הסוג האחד, או המידה האחת, קלה מאוד להשיגה, ואין דבר קל כמו. והשני קשה מן הכל. כלומר, החלק השני שבשני. ושלימותה, כמו כן, שלימות גדול מאוד. יש עירת העונש. על זה מדברים במידת הזהירות, ממש בפתיחת הסולם. יראת העונש כפשוטה שאדם ירא מעבור פי השם מפני העונשים אשר לעבירות. אברהם אבינו לא יכול היה לעשות את העקדה הזאת מפני יראת העונש, כי איזה עונש הוא יוכל לקבל יותר מזה שהוא כעת מפסיד את יצחק במו ידיו. מה כבר אפשר להפחיד אותו? אם לגוף, העונש לגוף, אם לנפש. והנה זאת קלה ודאי, כי כל אדם אוהב את עצמו ויראה לנפשו. ואין דבר שירחיק אותו מעשות דבר אחד יותר מן היראה, שלא תבואהו איזו רעה. זה פשוט. ואין יראה זו ראויה אלא לה מהארץ ולנשים, אשר דעתן קלה. אך הנה יראת החכמים ואנשי הדעת. המין השני, הוא יראת הרוממות. ושאדם ירחק מן החטאים מפני כבודו הגדול. ואז הוא מגיע ליראת החטא. יראת החטא זה יראה שהיא אחרי יראת העונש, ואחרי יראת הרוממות, ואחרי האהבה. כי יראת הרוממות, זה יראת הרוממות כשהוא עומד מול רוממותו של הקדוש ברוך הוא, בשעת תפילה, בשעת לימוד תורה, אבל יראת החטא זה כל הזמן. זה כל הזמן. אדם שירא יראת החטא, ירא כל הזמן, שמה הוא יפסיד את האהבה.
שמו יפסיד כבר את מה שהוא הגיע אליה, אחרי האהבה. איך מגיעים ליראה הזאת? נגיד ככה. אהבה זאת מידה שמגיעים אליה דרך הרגש. יראת העונש זאת יראה שמגיעים אליה דרך הרגש. רגש של פחד. פחד זה רגש. יראת הרוממות גם אליה מגיעים דרך הרגש. אדם רואה את גדלות הקדוש ברוך הוא, הוא מתפעל. יראת החטא מגיעים אליה דרך השכל. כך אומר רמח"ל. איך מגיעים ליראת החטא? כי לא תיוולד אלא מתוך ידיעה והשכלה להתבונן על רוממותו יתברך ועל פחיתותו של האדם. כל אלה דברים מתולדות השכל המבין ומשכיל. זאת עירה שכלית. כשמגיעים לעירה הזאת, מגיעים למציאות שכלית. בהמשך הוא כותב ככה, אמנם הדבר הזה אינו מצטייר היטב בשכל האדם, אלא על ידי התמדת ההתבוננות וההסתכלות הגדול. אדם שחי על פי השכל, באמת, מגיע להכרעה בין אהבה ויראה, ומגיע אל מידת יראת החטא. אברהם אבינו מידתו הייתה חסד. חסד זאת מידה רגשית. יצחק אבינו מידתו הייתה דין. דין זאת מידה שכלית. דין משפט עושים בשכל. אסור לדיין לנטות אל העני, אל המסכן, למרות שהוא מעורר הרבה מאוד אהדה, כי הדין צריך להיות שכלי. רמח"ל במדע התבונות אומר, למה אומרים שהקדוש הוא שופט? כי שופט, מה שאני הולך להגיד כעת, אם רמח"ל היה חי היום והיה אומר את זה, היינו אומרים שהוא מאוד נאיבי. אבל הוא לא חי היום. הוא אומר, שופט זה מישהו ששום דבר לא יכול להסיט אותו מקו השכל. אני מצטער שהדברים מוקלטים, ואם אנשים ישמעו רק את הקטע הזה, יחשבו שאני נאיבי, כן? אבל זה מה שאמור להיות שופט. זה מה שאמור להיות שופט. אני תמיד אומר, כשאני מגיע לקטע הזה בדעת תבונות, בשיעורים שלי, שאימא שלי הייתה אומרת לי שהרב אצלם בעיירה היה אדם טוב. כי כשהיו מגיעים אליו עם תרנגולת, רגל של תרנגולת, לשאול, או סתם, זה חתיכת בשר, לשאול שאלה, אז הוא היה מתעניין במצב הכלכלי, מה יש לאכול בבית, היה אדם נחמד. אני אמרתי לאמא שלי, אתם לא הבנתם את הרב. יכולים להיות שני אנשים, היום אנשים לא יודעים על מה אני מדבר, כי אף אחד לא הולך עם תרנגולת לרב, כן? אף אחד לא מעלה בדעתו שחתיכת הפלסטיק הזאת שמוציאים מהקפאה היה פעם תרנגולת בכלל. יש המון חותמות על זה וזהו. אבל אני עוד הלכתי לרב עם רגליים של תרנגולת. כן? אני לא אגיד לכם שיש שם תור גדול, אבל אני הלכתי. כן? ושני אנשים עומדים בחדר המתנה של הרב, שתי נשים או שני אנשים, לא משנה, ושניהם מסתכלים על הרגל, ושניהם רואים שיש אותו סימן, זה, רואים איזה מין מכה, חבורה כזאת. במפרק של הרגל. האחד, נניח שלושה אנשים, שלוש נשים. אחת, הרב אמר שהתרנגולת רפה. השנייה, הרב אמר שהתרנגולת כשרה. השלישית, הרב ישב והתחיל להתעניין על המצב הכלכלי בבית ועל חשבון הבנק. כולם יגידו שאת האישה הזאת השלישית, הרב מקרב, והרב אוהד, ולכן הוא מתעניין יותר. מה האמת? שבעיניים לא מקצועיות, שלושת המכות נראות אותו דבר. אבל בעיניים מקצועיות, המכה אחת הייתה מתחת לצומת הגדים בוודאות, אז הבהמה קשרה.
במקרה השני, המכה הייתה בצומת הגידים בוודאות, אז התרנגולת הטרפה. המכה השלישית הייתה במקום שבו בשולחן ערוך כתוב שבהפסד מרובה מותר. עכשיו הרב צריך לברר האם זה הפסד מרובה או לא. הוא לא מתעניין מתוך אמפתיה. אמפתיה אחר כך, כשיבוא לתת צדקה וחסד. כן? הוא מתעניין מתוך משפט. אז אברהם, המידה שלו נובעת מרגש. יצחק, המידה שלו נובעת משכל. ועכשיו, בעקידה התאחדו אברהם ויצחק ביחד. ואז נולד יעקב. מיד אחרי העקידה מתחילים להתכונן ללידת יעקב. אחר הדברים האלה, הוגד לאברהם למור, הנה ילדה מלכה, גם היא בנים לאחור אחיך, הופתו אל ילדת רבקה, פרשת חיי שרה, שולחים את אליעזר להביא את רבקה. עכשיו צריך להתחיל לפעול שיוולד יעקב, שהוא צירוף של שני הדברים. ומה הצירוף, איך נראה הצירוף של שני הדברים? יעקב זה תורה. אמת ליעקב. תורת אמת נתן. אשר נתן לנו תורת אמת. כי התורה זה האיזון, השילוב והאיזון והמיזוג של חסד ודין, של שכל ורגש. וכך אנחנו צריכים לחיות. העקדה הולידה את האיזון הזה, את הבשורה הזאת, שיש מקום לאיזון הזה. כי יראת חטא של אברהם הייתה המיזוג הזה. ומבחינה זאת הוא הגיע למה שכתוב, להידמות לבוראו, למה שכתוב בישעיהו, כי אתה השם אוהב משפט. שבפסוק הזה עצמו יש את האיזון הזה, את המיזוג הזה. לכן תקיעת שופר, שהגיע השופר אחרי שאמר לו, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה, היא זו שמכריעה בראש השנה בין אהבת משפט לאוהב עמו ישראל. כי אפשר למזג את שני הדברים. אנחנו צריכים לחיות על פי השכל ברגש. בבית אלוקים, דין, נהלך ברגש. אין דרך בעולם לעשות את זה שלא על פי תורה. יש המון רגש בתורה. מנווט על ידי השכל. לא במקרה הראש של בני אדם הוא למעלה, והלב מתחתיו. כי הראש צריך להיות המפקח והמנווט את הלב. למי שזה לא ככה, למי שהמוח נגרר אחרי הרגשות הלב, אז מתחילים העיוותים הגדולים. ולכן כשמנסים לסחוף אותנו להחלטות שקיומו של עם ישראל תלוי עליהם, כמו ההחלטות של לימוד תורה בזמן מלחמה. אני לא מדבר על מה שקורה במערכת הפוליטית, שם כבר הסברנו שבוע שעבר, שלא מעניין אותם שום דבר חוץ מאשר כל מיני חשבונות זרים קטנים, טיפשיים וחסרי טעם, מרושעים, שהם מקבלים הוראות מכל מיני מקומות בארצות הברית עם הרבה מאוד כספים כדי להגיע לכל מיני תוצאות פוליטיות, וזה כל הסיפור של גיוס בני ישיבות בדיון הציבורי היום. אין לזה שום קשר לא לצורכי הצבא ולא לצורכי המדינה, בוודאי לא לצורכי עם ישראל. אבל באמת, מדובר פה בהכרעה שצריכה לקחת בחשבון את הרגש ואת השכל, כשהשכל הוא המוביל. כל החיים שלנו צריכים להיות כאלה. נסביר. היום בבוקר הייתה לי שיחה באחד הסמינרים בירושלים, לבנות בוגרות, והנושא היה מטרת החיים. הגעתי לסמינר, ובפתח ישב שם מאבטח. איש מבוגר, מה זה מבוגר? מבוגר.
לא בגיל 200, אבל מבוגר. קרח, בלי כיפה. שואל אותי, לאן אתה הולך? אמרת לו, יש לי פה שיעור. אומר לי, מה הנושא? אמרתי לו, מטרת החיים. אומר לי, תגיד לי מה מטרת החיים. אמרתי לו, לעשות את רצון השם. אומר לי, אוי, זה קשה. סיפרתי את זה לבנות, כשהתחלתי את השיעור, אמרתי לו, לפחות אדם אחד הבין את השיעור. במילה אחת הוא הבין את השיעור. למה זה קשה? אני אגיד לכם למה. כי הקדוש ברוך הוא גילה את סך הכל של רצונותיו מאיתנו, אותו רצון שהוא ברא, פעם אחת, במתן תורה. אני מאמין שזאת התורה לא תהיה מוחלפת, ולא תהיה תורה אחרת מאת הבורא יתברך שמו. אין עדכונים ואין השלמות. סך הכל של הכל כתוב שם. תורה שבכתב, תורה שבעל פה, גזירות חכמים, הכל. העניין הוא שהחיים מזמנים כל מיני שאלות חדשות שלא כתובות. איך נדע מה לעשות כשהשאלות הללו מתעוררות? על פי מה? רוצים לחיות על פי השכל. ולנווט גם את הרגש על פי השכל. יש סיפור של או הנרי. או הנרי הוא, זה לא שם אמיתי, זה שם פסבדון, זה שם ספרותי. הוא אחד מהכותבים האנגלים המפורסמים, בזמן שעוד אנשים ידעו לכתוב, והוא נחשב כאומן הסיפור הקצר. הוא מספר סיפור אחד על תחנת גבול, יש שם תחנת מכס, יום אחד הגיע רוכב אופניים. מאחורה, על מה שאנחנו קוראים, הילדים היו קוראים לזה, על הסבל, היה לו ארגז, סגור, נעול. זיזו אותי הצידה לחדר המכס, פתחו לו את הארגז, יש שם חול. חול. הוא לא ניסה. למוחרת הוא הגיע עוד פעם, אותו סיפור. ארגז, סגור, פותחים את הארגז, חול. הם היו פתוחים שהוא מבריח משהו. נברו בחול, היום השלישי, עוד פעם, יום, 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 והם חיפשו בחול, הפכו את החול, עם זכוכית מגדלת, ציננו את החול, שום דבר לא מצאו ככה, חודשים, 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 יום, יום, הוא עבר עם הארגז החול שלו. אובססיבי הבחור. סוחב חול. אחרי שנים, יום אחד הוא נכנס לאיזה בית קפה. יושב שם אחד השוטרים, שעבד בבית המכס. הוא כבר פנסיונר, מבוגר, הוא מזמין אותו לשתות איתו, ואומר לו, תשמע, אני כבר שנים לא במשמרת. בוא תספר לי עכשיו, אנחנו בטוחים שהברחת משהו. לא הצלחנו למצוא. מה הברחת? הוא אומר, נכון, הברחתי. הוא אומר, מה הברחת? הוא אומר, אופניים. כל יום זוג אופניים. 30 אופניים בחודש. 300 אופניים בעשרה חודשים. זה היהדות. אני אסביר לכם מה אני מתכוון. אמרתי בזמנו, כשדובר על מסע ומתן עם ערפאת, שאני לא מצליח להבין את שני הצדדים. אני לא מצליח להבין את הישראלים שדורשים ממנו לחתום על כל מיני דברים, ואני לא מבין את ערפאת למה הוא לא חותם. הרי הדת המוסלמית דוגלת בכך שהמטרה מקדשת את האמצעים. כל אמצעי מותר להשיג מטרה שבעיניהם נחשבת חשובה וקדושה. על פי חוקי הדת שלו, הוא יכול לחתום על כל מסמך, להבטיח להישבע על הקוראן, למשוך בזנב של החמור של מוחמד, לא משנה מה, כדי להשיג את מה שהוא רוצה, ואחר כך לבטל הכל. כי המטרה מקדשת, אם אחרת הוא לא יכול להשיג את זה. כי המטרה מקדשת את האמצעים. מבחינה הגיונית, ולמה לא? ולמה לא? אם האמצעי כל כך חשוב, אז למה לא לוותר?
ולהשתמש במטרות שאינן כל כך נקיות כשלעצמן. אחד מהאלף בית של המוסר היהודי, זה שהמטרה לא מקדשת את האמצעים. עד כדי כך שאסור לאדם להציל את עצמו על ידי שהוא רומס ערוגה של חברו. אפילו שזה לא משלושת העבירות, לרמוס ערוגה. אתה צריך להשתמש באמצעים כשרים כדי להשיג מטרה כשרה. מה ההבדל? אני אגיד לכם מה ההבדל. ההבדל הוא שבכל המערכות בעולם יש מטרה. ביהדות אין דבר שהוא לא מטרה. אין מושג כזה אמצעי. האמצעי הוא מטרה כשלעצמה. למה? נסביר. הקדוש ברוך הוא ברא כל אדם ונתן לו תפקיד. ונתן לו סל של אמצעים כדי שהוא יוכל להגיע לתפקיד שלו. סל האמצעים כולל סביבה, שזה כולל משפחה, חברים, מחנכים. אלה דברים שמכתיבים את הכיוון. אתן לכם דוגמה. אתם מן הסתם יודעים, בוודאי אלה שפה קרובים לגיל שלי, הכירו ניצולי שואה. הכרנו אותם. חלק מניצולי השואה, חייהם, חיי השואה שלהם, נמשכו זמן קצר. גם אלה שהיהודי פולין, למשל, זה נמשך 5 שנים. היהודי הזה הוא בן 80. רוב חייו עברו מאז ועד היום. הוא הקים משפחה, הוא התחתן, הוא התחבט בבעיות פרנסה, הוא הקים מפעלים, הכל. וכל חייו מוכתבים בהרבה מהחוויות שהוא עבר באותם שנים. יהודי הונגריה, זה הצטמצם כמעט אפשר לומר בשנה, עצם הדבר. גם לפני כן סבלו, אבל בכל זאת. כשפינינו את הבית של אמא שלי, שעברה דירה, מצאנו מוצרים במחירים של לירות. שכתוב על זה מחירים בלירות. שיהיה. עכשיו, זה הכתיב הרבה דברים. הם לא בחרו את זה. הקדוש ברוך הוא כיוון אותם לתוך זה. אני יודע בעצמי שתקופה של 2.5 הכתיבה הרבה מאוד מהמשך. זו אותה תקופה מאז שאבי חלה ועד שאבי נפטר. אולי קצת אחרי כן. אני בטוח שהחיות שלי יסכימו איתי גם כן ביחס לעצמן. כן? אני לא בחרתי את זה. כלומר, הקדוש ברוך הוא מזמן לך ומכוון אותך למקומות העבודה שלך. הדבר השני זה כישרונות, גוף, מצב גופני. כל אחד עם הכלים שלו, כל אחד עם האתגרים שלו, כל אחד עם הדרישות שדורשים ממנו בהתאם לאתגרים שלו. לא בחרנו. זה מה שכתוב, מכריזים עליו מן השמיים. והדבר השלישי זה החיים. הזמן. כל אחד נולד עם סך של רגעים, ולא נותנים רגעים ספר. אין זמן לבזבוז. כל רגע שיש לך, אני מתכוון לשנייה, אני מתכוון לחלקיק של שנייה, הוא חלק מהתוכנית שאתה צריך להשתמש בו כדי להגיע למטרה. כשאנחנו מבזבזים את האמצעים, אם זה כישרונות, אם זה כלים גופניים, אם זה משפחה וחברה וסביבה, ואם זה זמן, אנחנו דומים לאותו אדם שקנה פאזל 100,000 חלקים, תמונה של ירושלים. איך שהוא הולך, נופלים לו 3-4 חלקים קטנים. מישהו קורא לו, ינקלה, תשמע, יש לך פה, נפלו לך. מה אתה עזוב, יש כל כך הרבה. מביא את זה מתנה לבן שלו, והבן שלו עמל שבועות על הפאזל, זה 100,000 חלקים. ובסוף, כל העבודה לא שווה בעיניו כלום, כי התמונה פגומה, כי באמצע הכותל המערבי חסר לו. או שהוא שבור באמצע. הרי איך בנו את הפאזל בבית חרושת? צילמו את ירושלים על קרטון, וחתכו את זה, ופרקו את זה, וזהו, זה מה שקיבלת. לא, אין בו חלקים ספייר.
ממילא כל רגע בחיים שלנו, אנחנו צריכים להשתמש בו לשם התפקיד. מה הדבר הזה של אמצעי ומטרה? הרי האמצעי לוקח המון זמן. כשאני עושה אמצעי, כן? כשאני עושה, היה לנו רב בתל אביב, קראו לו רב דוד חודש. יש פה עוד כמה תלמידים שלו. והוא היה מספר סיפורים קבועים. הוא היה סלבודקר אמיתי, למד בסלבודקה עוד. הוא היה אחיו של המשגיח אמר. והוא סיפר שהוא הגיע פעם, כשהוא היה בליטה, הגיע פעם לאיזה כפר, והזמינו אותו לאכול איזה זוג פשוט מאוד. שאלו אותו, מה אתה עושה? הוא אומר, אני לומד. אתה רוצה להיות רב? הרב אצלם בקהילה הקטנה זה די מכובד. הוא גם כן מקבל משכורת שהוא יכול לקנות גם לא רק לחם וחלב, אלא גם ביצה פעם בשבוע. הוא אומר, לא. אז אתה רוצה להיות מלמד? מלמד פחות נכבד מהרב. הוא אומר, לא. אתה רוצה להיות שויכת? הוא אומר, לא. אתה רוצה להיות מועל? הוא אומר, לא. אז מה אתה רוצה להיות? אז הוא אומר, האישה אמרה לבעלה, הרוויל זיין אין איידל קפצן. הוא היה אומר את זה בעברית, בעברית זה נשמע לא לעניין, כן. קפצן עדין הוא היה מתרגם את זה לעברית. אבל כשאני תרגמתי את זה חזרה ליידיש, אז הבנתי מה הצליל של הדברים. אנשים לא מבינים את זה. שאדם לא לומד בשביל, אתה רוצה גם להיות מורה רואה, זה בסדר גמור, אתה רוצה להיות שוחט, מועל, זה בסדר גמור, אבל הלימוד, בשעה שאתה לומד, יש לו מטרה של עצמה, ולא רק הלימוד. כל דבר שאדם עושה, שהוא כביכול אמצעי למשהו אחר, האמצעי עצמו הוא גם כן חלק מהמטרה. ממילא ברור שהאמצעי, אתה לא יכול לעשות חצי מהזמן שהוא נועד למטרה, באיסורים כדי לעשות אמצעי מקודש. לכן ביהדות המטרה לא יכולה לקדש את האמצעים, כי האמצעים זה מטרה כשלעצמה. הבעיה היא שאנחנו לא בדיוק יודעים מה לעשות כשהתורה לא פירטה. בא רב שמעון שקופ ואומר, שערי יושר שער א' פרק ז', שער הספקות, שהגם שהתורה לא דיברה ישירות על כל דבר, אבל היא הביעה את דעתה על כל דבר. יש את רוח הדברים שיוצא מן התורה. ולכן מי שספג לתוכו הרבה תורה, ורק תורה, כן? יש הרבה שספגו הרבה תורה, אבל יחד עם זה עוד כל מיני דברים. הם לא נטו תורה. הם לא נטו תורה. מי שספג תורה ורק תורה, הוא יכול לקיים את הבכל דרכיך דאהו, והוא יכול להגיע והוא יהיה אשר אורחותיך. הוא יכול להגיד לנו מה התורה אומרת גם כשהיא לא אמרה. כי היא כן אמרה. לדוגמה, אני נשוי קצת יותר משלושה חודשים. 46 שנים. כן. זה באמת נס. פשוט נס, לא יומן. שהיא מצליחה להחזיק מעמד כל השנים האלה. אבל אי אפשר להכחיש את העובדה, יש לנו כתובה, כתוב תאריך. אני יודע מה היא תגיד על כל דבר. כי אחרי שאתה מכיר בן אדם, אתה רואה אותו בזמנים יותר טובים, יותר מאתגרים, אתה יודע מה הוא חושב על כל דבר. אז למה אני שואל אותה? כי צריך לדבר על משהו, אחרת על מה נריב. היא אומרת אותו דבר. כשאתה מכיר טוב בן אדם, אספר לכם סיפור שכולם מכירים. כשהגיע הניגון של השיר אני מאמין של רבי עזריאל פסטאג, המפורסם, ששרים אותו בזמנים שקשורים לשואה, כשהוא הגיע לניו יורק, אז הוא הגיע לרבי ממוז'יץ. רבי עזריאל פסטאג הבטיח עולם הבא למי שיקפוץ מהרכבת בטרבלינקה, ואני יודע שהסיפור הזה הוא נכון, כי אני שמעתי אותו מהמשפחה של רבי עזריאל פסטאג, ואני שמעתי אותו, וישראל פרנס שמע אותו מהיהודי שהביא את השיר לרבי מוז'יץ בארצות הברית. הוא פגש אותו בארצות הברית כשכבר היה זקן. ובחור אחד זכר את השיר, ואחרי השחרור בשוויץ הוא שר אותו למישהו שידע לכתוב תווים,
וכך כתבו את התווים, ואת התווים האלה הוא הביא לרבי ממוז'יץ, והרבי ממוז'יץ ידע כמובן לקרוא תווים. הרבי ממוז'יץ שר את זה בברית מילה שישב שם רבי יצחק קוטנר. ואיך שהוא שר את זה, יצחק קוטנר שומע את זה פעם ראשונה, יצחק קוטנר אומר מיד, זה מתאים לרב עזריאל פסטאק. כי רבי יצחק קוטנר גדל בוורשה. רב עזריאל פסטאק היה בעל תפילה בבסמדר של מוז'יץ בוורשה, ומכל הסביבה באו לשמוע אותו. ורבי יצחק קוטנר, שהיה אדם בעל רגש מאוד עדין, היה הולך לשמוע את רבי עזריאל פסטאק בבסמדר של מוז'יץ. מכיוון שהוא הכיר לא את זה. האמת היא שגם אני יכול להגיד לכם, כשאני פותח איזושהי יצירה, אני יכול להגיד לכם אם זה של בח, אם זה של בטהובן, אם זה של מוצרט, אם זה של מנדלסון, לא יותר. האחרים כבר אני פחות יכול לזהות. כי אם אתה שמעת הרבה, אתה מכיר. אתה מזהה, גם אם אתה לא מכיר את הדבר הזה כשלעצמו. זה מה שאומר רב שימן. מי שהתחתן עם התורה, ועשרות שנים באהבתה שוגה תמיד, אז הוא יודע מה התורה אומרת, מה התורה רוצה, גם כשהיא לא אמרה במפורש. זה מה שאמרנו כמה פעמים בשם רב חיים, שהרבה פעמים הגמרא שואלת, למה לקרא סברהו? באיזה מין שאלה הזאת, בגלל שהקדוש רוצה שזה יהיה פסוק, אתה אומר, לא צריך פסוק כי זה סברה שלי? אומר רב חיים, אומרים בשם רב חיים, לא ראית את זה בפנים, שסברה ישרה זה גם פסוק, אז למה צריך שני פסוקים? מה פשוט סברה ישרה זה פסוק? מאיפה יש לאדם סברות של תורה? הוא למד הרבה תורה ומכיר את צורת החשיבה. אז ממילא זה כבר כתוב, למה צריך לכתוב את זה עוד פעם? ממילא הדרך שלנו לחיות על פי השכל, כשכבר אמרנו שיעקב זה השילוב של שכל ורגש, ולחיות על פי השכל זה להשליט את השכל על הרגש, זה לא סתם על ידי תורה ושולחן ערוך, אלא זה על ידי שאנחנו מכווננים את עצמנו בשאלות המתחדשות לדבריהם של אנשי התורה האמיתיים שיודעים את כל התורה כולה. לכן אתה לא יכול לבוא באיזה רשת חברתית או באיזה אתר אינטרנט ולהגיד לגדולי התורה איך ללמוד את הרמב״ם. תודה רבה.